יופי, יופי ילד, יופי ילד. בר, להחזיק כדור ואתה מתחלף. רוץ, רוץ, בר לבר לפה, בר! יופי, יופי. תודי, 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 שנגיד לך. לא אומר מה שאני אומר, אתה פשוט, אתה פשוט, זה שונה את פאזה במוח, וכשאתה לא מעלה אותך, אתה עולה ל-200 אחוז גם אם זה ל-30 שניות. אני מעלה ל-200 אחוז, אחי, אבל יש לי עוד עכשיו לקרוא את זה, אתה מתעלה אותנו. יופי, בועדה!